שלום חברים, ערב טוב, צהריים טובים, אחר צהריים טובים. רציתי להגיד רעיון מאוד קצר, דבר שאולי כדאי לתת אותו עליו את הדעת, כי רואים את זה הרבה. יש עכשיו בפייסבוק כל מיני אתרים, דפים, כנראה ממומנים היטב. גם ערוצי יוטיוב. ערוצי יוטיוב, כל מיני... מקומות אקדמיים. מקומות אקדמיים, אבל רואים את זה פשוט... ואנשים שמציגים את עצמם כאקדמיים. או כאקדמיים, או כל מיני ארגוני מיסיון. יש גם ארגוני מיסיון בפייסבוק, כל מיני דפים. אייגון. אייגון, ו... כל מיני אתרים שמפיצים את הברית החדשה. אני לא זוכר... אתה זוכר את השמות של שאר הארגונים האלה? היה לי גם אחד, אזרחותנו בשמיים, משהו כזה. המון תשוע, המון... כל מיני שירות. כן, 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 המון. המון, וזה מתחלק באמת לשניים. אחד זה ארגונים שהם בעליל, הם מיסיונרים, הם באים להציע ליהודים את הברית החדשה וכל אחר, כל השטויות האלה. ויש יותר ערמומיים, זה כל מיני ארגונים שבאים מתוך האקדמיה ובאים ומעבירים שיעורים כביכול על הנצרות והברית החדשה, וזה נראה באצטלה מדעית ואקדמית וכולי, אבל כשאתה מאזין לדברים, אתה רואה שזה תעמולה נוצרית, שזה מיסיון נוצרי. הם מתייחסים לברית החדשה כספר היסטוריה, כמסמך היסטורי, ובלי כמובן לציין בפני המאזינים, אף אחת מהקושיות החמורות והקשות ביותר לגבי העובדה שהמסמך הזה הוא מסמך זיוף. וכמובן באקדמיה, אותם פרופסורים שמעבירים את השיעורים שלהם על ה... על הברית החדשה, אם היית מבקש מהם להגיד... גם על הקוראן. כן, כן. אם היית מבקש מהם להגיד דברים מקבילים על התורה, הם היו מעדיפים לכרות לעצמם יד ורגל לפני שהם היו אומרים את הדברים. נגיד, הם יכולים להגיד דברים. זה בטוח, בטוח, באמת, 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 שפאולוס כתב את האיגרות בברית החדשה, את האיגרת אל הקורינטים וכו'. באמת, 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 באמת. חוזרים על המילה באמת איזה 20 פעם. ואחר כך, כשאתה, אם אתה תבקש מהם להגיד משפט מקביל, אפילו תשאלה עם כסף, אני אתן לך 100,000 שקל. תגיד שדוד המלך כתב את התהילים. אני לא אומר לכאן או לכאן, אני לא אומר שזה נכון או שזה לא נכון. פשוט בגלל שזו טענה מקבילה במהות שלה. אנשים האלה מעדיפים ללכות להם לעצמם את הלשון. הם מעדיפים לעשות חרקירי למקום במקום להגיד את זה. בכל מקרה, מה שרואים זה תופעה מעניינת, ואנחנו בדקנו את זה בכל ה... אתרים האלה וכל הדפים האלה, וחוזר עצמו פשוט פעם אחרי פעם, רואים את אותה תגובה בדיוק. מה קרה? אז מי שיודע, אנחנו עושים סדרה שיעורים מאוד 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 מפורטת, בנוגע לברית החדשה. הבאנו דברי הרב אייזנשטיין, הרב הזה שאולי גדול החוקרים, גדול החוקרים, בנוגע להיסטוריה ולהתהוות, היסטוריה כללית, אבל של התהוות של הברית החדשה ו... ושל כל פרטי הפרטים, כן. של מלאכת הרמייה, של כתיבת הברית החדשה, ועשינו שידורים בנושא הזה, והראינו, בלי שום קשר לגמרא, בלי שום קשר לשום דבר אחר, פשוט מתוך הברית החדשה עצמה, שאפשר לראות שמדובר במלאכת זיוף, וזה לא, זאת אומרת... כן, זה לא ייתכן. כל בן אדם שיש לו קצת אוריינטציה אקדמית, הוגנת, בסיסית, אלמנטרית, בסיסית אפילו. בסיסית. יבין שאם יש לך ספר, שבספר הזה מוזכרים אירועים שהתרחשו אחרי הזמן שהספר מתאר, כמו למשל שישו הנוצרי בספר מדבר על אירועים שקרו 100 שנה כביכול אחרי הזמן שהם טוענים שבו הוא מת או שבו הוא נצלף, זה לא יכול, וזה דוגמה רק אחת מיני מאות, שכל מי שמכיר את ההיסטוריה של הבית השני ושל האירועים שמתוארים שם, מבין שיש פה מלאכת טלאים שהיא סיפור דמיוני לחלוטין, לא סיפור שהתקיים במציאות. והדמות שמתארת שם, אותה דמות שיש לנו נוצרי, היא פיקציה, היא פיקציה ספרותית. כמו שיש לכם, לא יודע מה, ספרים כמו אליסה בארץ הפלאות, יש לכם דונלד דאק, יש לכם מיקי מאוס, יש לכם, אני לא יודע מה, רובינזון קרוזו וטום סויה. אז גם יש לנו נוצרי דמות דמיונית. רק מה הבעיה עם הדמות הדמיונית הזאת? שבניגוד לשאר הסיפורים הדמיוניים שהיו אי פעם בהיסטוריה, בשם אותו סיפור דמיוני, שכביכול טוענים שיהודים צלבו אותו ושיתפו פעולה עם הנציבים הרומאים וצלבו אותו וכולי וכולי, נתנו הכשר לרציחת אונס, פוגרומים,
צליבות ושעות וטביחות ושריפות לבני עמנו במשך מאות בשנים. זה ההבדל. שהסיפור הזה יש משמעות מאוד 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 גדולה לאם זה מדובר בסיפור אמיתי או לא. אם זה לא סיפור אמיתי וסיפור רמייה, העם שלנו נטבח במשך מאות בשנים בשם סיפור בדיה. עכשיו זה נכון שלפני שאנחנו רק ממשיכים, שהרמב״ם כותב משהו מעין נכון שהיה איזשהו משהו של סיפור וכולי, אבל צריך להבין, הרמב״ם מדבר על הסיפור שמוזכר בגמרא, הוא מדבר על סיפור שקרה גם הוא כמאה שנה, כ-80 שנה לפני הסיפור שמתואר בברית חדשה, זה שני סיפורים אחרים לגמרי. והאירועים הם אירועים אחרים, ואחר כך, מה שאנשים לא יודעים, או שמעדיפים להעלים עין מהם, זה שהוא כותב אחר כך שרק יותר מאוחר, בזמן יותר מאוחר, קמה הכת הנוצרית, וכתבו לעצמו ספר, והוא אומר שבין ישו הנוצרי שהיה באמת, שבכלל סיפור אחר לגמרי, שהנוצרים בכלל לא יודעים מי הוא, הם לא יודעים מה הוא ייצג, הם לא יודעים מה היה הסיפור מאחורה, קמה הנוצרות וכתבה את הברית החדשה וכתבו סיפור שאין לו שום קשר לסיפור ההיסטורי הזה. בכל מקרה, אנחנו הגבנו בכל האתרים הללו ושמנו מטבע הדברים, מאחר ואנחנו השקענו כל כך הרבה בשידורים, שמנו את הלינקים של השידורים שלנו, רוצים לראות איך האנשים האלה מגיבים, רוצים לראות עם מי יש לנו עסק, מה סוג ההתנהלות. עכשיו, מה שרואים זה שבהתחלה הם חושבים שהם מדברים, אם אני לא יודע, מה דוסים מהמניין, מהשורה. כן, לא יודע, מה זמיר כהנים כאלה. שלא קרו ולא יודעים מה מדובר, והם חושבים שאנחנו באים להתווכח איתם על עניינים של תורה ועל עניינים של של דת. שישו כפר בתורה, כן, וזה רחמנא ליצלן. הוא היה קויפר, ולכן הוא היה קויפר, וכל מי ש... זה לא הקו שלנו, אנחנו מדברים על היסטוריה. ככה גם לא מנהלים ויכוח. ברור, זה חסר תכלית וזה חסר. גם חכמי ישראל לא התפקחו ככה. ברור. הם לא אמרו, הוא כפר בתורה. זה, אז זהו, אבל... שהוא לא היה קיים. נכון, בדיוק, בדיוק. עכשיו, זה לא שהוא לא היה קיים בגלל ש... אני כבר אסביר את זה. הם הביאו הוכחות מהברית החדשה. בדיוק, בדיוק, אני רק רוצה להסביר. אז... בא אליי אחד מאותם כתות, והוא מתחיל כמובן כמו בשח, כמו במשחק שחמט, שאתה משחק מול שחמטה, ואתה עושה את המהלכים הרגילים שלך, אתה חושב שאתה משחק נגד טירון. כן. הוא מוציא טיון ואתה מוציא טיון כנגדו, ואתה חושב שאתה מכיר את המהלכים. אז מה הוא בא? אמר לי, איך אתה אומר שיש לו נוצרי הוא כמו מיקי מאוס, שזו דמות שלא הייתה קיימת בלי פרקטיבית? הרי כתוב בגמרא, הוא בעצמו בא ביוזמתו והביא מהגמרא, והוא כתוב עליו בגמרא, ואפילו הוא חזר מודים שהוא היה קיים. אני לא יודע, תגיד, אתה ליצן, אתה בכלל מבין מה אתה מביא לי? אתה לא מביא לי מהגמרא, ואתה בעצמך, לא יודע אם שמת לב, אבל הישו שכתוב עליו בגמרא זה לא יכול להיות אותו ישו שלך, כי יש הפרש של 80 שנה ביניהם. ומה הסתבר? הסתבר שהוא יודע את זה. תראה איזה נחשים הם. נחשים ושקרנים. הוא פתאום מתהפך לי. הוא יודע את זה. אז תראו, יהודי תמים, שהיה בא ולא למד את הגמרא, ולא יודע את הגמרא, אותו מיסיונר היה בא ואומר לו, גם על ישו כתוב גם בגמרא, ולכן יש הוכחות מהגמרא שהוא קיים. ואחר כך כשאתה מראה לו, שאתה יודע שהוא משקר, ושיש הפרש של 80 שנה בין שני הסיפורים, אז הוא מתהפך לך. כן. אתה יודע מה הוא אמר לי? הוא אומר לי, זה נכון, אבל זה חז"ל, הם שקרנים, והם שיקרו והם כתבו בגמרא סיפור אחר רק בשביל להסתיר את ישו הנוצרי ולהגיד שהרבנים הפרושים הם שקרנים, ותראו איך הוא מתהפך. נו, כן. אבל רגע. אבל הנה. אבל רגע, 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 רק שנייה. עכשיו, איך זה ממשיך? זה ממשיך בזה שאתה עונה לו. תשמע, חביבי, אתה לא יודע מה, אתה מנהל פה דיון על אוטומט. מי שהביא את הגמרא זה לא אנחנו, זה אתה. הרי מה אתה מדבר איתי על הגמרא? אני הזכרתי את הגמרא, לא מנעתי הגמרא בדיון שלי איתך. זה לא רלוונטי מבחינתי. אני לא זה שהבאתי את הגמרא. אני בסך הכל אמרתי שישו לא היה קיים. אתה בהתחלה, תשים לב את הנחשים. בהתחלה הבאת את הגמרא בשביל להוכיח שהוא קיים. אחר כך כשהראיתי לך,
מה שאתה הבאת, בדיוק, אחרי שיש לי מראה לך שאתה שקרן ומה שהבאת זה שקר שרק מראה את השקר שלך, אתה אחר כך מתהפך לי ואומר לי שהגמרא לא רלוונטית, וכל הדיון הזה אתה מנהל אותו עם עצמך, כי אני לא דיברתי על הגמרא. לא, יש לך רגע, רק שנייה, אני רוצה להסביר את כל המהלך. עכשיו, ואז אתה מחזיר אותו לקרקע המציאות ואתה אומר לו, תשמע חביבי, אני לא מנהל איתך דיון דתי. כן. אני לא מנהל איתך דיון דתי. מבחינתי, הסיפור שלכם הוא סיפור פיקטיבי, של הברית החדשה הוא סיפור פיקטיבי, כי מתוך הברית החדשה אנחנו רואים שזה מדובר במעשה זיוף. יש מלא אירועים בתוך הברית החדשה שמוזכרים שם ולא, ומתרחשים בזמנים אחרים מאשר הזמנים שבהם אתם הקמתם את הסיפור, ולכן הספר הוא מלאכת זיוף. ואז מה קרה? הוא ברח. כמו כולם. כמו כולם. כמו כולם, והם נכון. אותו דבר, הם קופי-פייסט. נכון. אתה תגיד להם למה, אתם הנוצרים, אתם טוענים שאתם דת האהבה, אבל אתם תמכתם בנו 2,000 שנה. אז מה הם יגידו? וזה קופי-פייסט, כולם אותו דבר. זה הקתולים. זה מה שהם יגידו. כן, הם יגידו, זה לא אנחנו. זה לא אנחנו, זה הקתולים. זה לא אנחנו. אבל זה כולם. אבל דרך אגב, היום, טוב, זה לא כל כך רלוונטי, אבל שתדע שהאנשים האלה מאוד מסוכנים, כי הם אומרים דבר אחד כלפי חוץ, ומאמינים בדבר אחר לגמרי כלפי פנים. אני אתן לך דוגמה. היום הייתה, יש פוליטיקאית בצרפת, שהיא נקראת מארי לפן. עכשיו אני לא יודע עליה יותר מדי, אבל אני רק יודע דבר אחד. היא כל הזמן אומרים שיש לה עבר נאצי, ושאבא שלה הוא ימין קיצוני מאוד, ואנחנו מאוד לא אוהבים את כל ההיסחפות הזה אחרי שכשהתקשורת קוראת למישהו ימין קיצוני, אז מיד להאמין לזה ולא לבדוק את הדברים, וישר להגיד ימין קיצוני, כי גם על טראמפ אמרו ימין קיצוני, ואמרו על בוסנארו ימין קיצוני בברזיל וכולי, וכל מי שרוצים כביכול להדיח נגדו אומרים ימין קיצוני. במקרה שלה, מה שקרה זה שהיא הצטלמה בימים האחרונים בשידור זום, כאילו לתעמולת בחירות עבור עצמה, וממש כזה כמו פוליטיקאים, נגנה על תופים ועשתה מין הצגה כזאת. ואז מישהו התחיל בשידור שיש לה מדף של ספרים. זאת אומרת, הוא ראה את המדף שיש לה בספרים אצלה בבית. ואנשים לתדמתם הגדילו את התמונה, עשו זומין לתמונה, וראו שכל הספרים שיש לה בבית, כולם במדף הזה, מדף שלם של ספרים, כולם ספרים של היטלר. זאת אומרת, זאת אישה שרוצה להיבחר, לנשיאות בצרפת, והיא חסידה של המפלגה הנאצית. יש לה ספרים על המדף, תבין, זה דבר מזעזע. יש לך פוליטיקאית מובילה בצרפת. יש לה מדף ספרים שלם, כתבי המיין קאמפ, היטלר, כל כתבי גבלס, מה שאתה לא רוצה. והיא מצטלמת עם זה. זה משהו מטורף. עכשיו, היא כמובן, היא מאוד בחוכמה במשך שנים, מסתירה את העובדה שזה מה שהיא דוגלת פה. זאת אומרת, היא לא שמענו, אני במשך שנים ניסיתי לבדוק, כי שמעתי שהיא ימין קיצוני, ניסיתי לבדוק האם יש לה גילויים של אנטישמיות מובהקים, משהו מהסוג הזה, ולא ראינו. והאנשים האלה מאוד מאוד ערמומים, זאת אומרת, כשאתה בא ואומר להם, היו אינקוויזיציות והיו טבח, ולכנסייה הקתולית היה, ולכנסייה בכלל, יש היסטוריה אנטישמית, וזה ההיסטוריה. מסעות צלב וכו'. ואז מגלגלים עיניים לשמיים ואומרים, כן, זה היה פעם וזה. ואתה לא יודע שלפעמים לאנשים האלה בלב, מה יש אצלם בלב, אוקיי? אבל בכל מקרה, אנחנו רואים את התעמולה שיש כאן בארץ, ובמיוחד כאן בפייסבוק, וזה הארגונים הדתיים. הארגונים הדתיים מביניהם, אז יחסית יותר קל לנטרל אותם. כמו ישוע, הדפים האלה ישוע, והברית החדשה, ואייגוד וכל האלה. אנשים אומרים, עד כמה זה קל. ברור. אבל הם לא יודעים כיצד להתקח. אבל, נכון. בשביל זה אנחנו עשינו את הנושא של הנצרות. בעיניי זה כיחוך. תסביר רק למה שאתה מתכוון. אתה מתכוון לקליפים של זמיר כהן. הרב זמיר כהן, כן. במקום לרדת על הנוצרים, אל תביא את הטענות. במקום לקחת. תביא את הטענות. כי הם החרימו את הרב וייזנשטיין. וזה מה שמקבלים במקום. אנחנו לפני כמה ימים. הרב וייזנשטיין החרים את הנצרות. אבל הם מחרימים את הכתבים שלו. בקום. אנחנו, ברור, אנחנו היום ראינו, לפני כמה ימים הרבנים הראשיים הלכו להתבחן לאפיפיור, יצאה הודעה רשמית מהרבנות הראשית, האפיפיור אמר עלינו שהיהדות היא דת מתה ואנחנו מוחים על זה וכו'. ואתה אומר, בוא נע, אתם פסקתם, הוצאתם ספרים, אנחנו עושים איזה שידור,
שכתבי הרב איזנשטיין יש בהם דברי מינות, זה סטניות כזאת, והוצאתם את כל כתבי הרב איזנשטיין מבתי המדרש, הוצאתם כתבי הבעל הסולם מבתי המדרש, הוצאתם את כל כתבי הרב ריכטנזון מבתי המדרש, כל הרבנים שכתבו באמת לזמננו לפרטי פרטים את ההיסטוריה של הנצרות ושל הברית החדשה באופן שמסביר את תהליך הרמייה ההיסטורי שיש בדבר הזה, לא ברמה הדתית, ברמה ההיסטורית. הוצאתם את זה מהספרים, ואז אתם הולכים להתבחין לאפיפיור. זה ממש כמו הגנב שבו בוכה, תתפסו את הגנב. בכל מקרה, זה לא העניין כרגע. אז היותר משוכללים מביניהם זה האקדמיים. האקדמיים שמדברים על הקוראן, מדברים על הברית החדשה, ואתה פשוט יכול לראות שזה מיסיון במסווה. הם לעולם לא יפקפקו, לפחות פה בישראל, בהרצאות הרשמיות בישראל, הם לא יפקפקו בברית החדשה, הם יביאו כמרים לאוניברסיטה, הם יביאו שכים, מוסלמים לאוניברסיטה, לדבר על הקוראן, לדבר על הברית החדשה. רב! לרב הם לא יתנו לו שכף רגלו ידרור. האוניברסיטה העברית הביאה את הפטריארך הארמני, ואחד אולי, אני לא יודע, בן אדם השלישי, בהשפעתו מבין הכנסיות הנוצריות, אני חושב הוא אולי שתי דרגות מתחת לאפיפיור מבחינת כמות השפעה. מה, הם היו רשעים תואר, או הם עדיין רשעים. רשעים עד היום. הם עדיין רשעים, הם שולטים על הדן של ירושלים. שולטים כי אנחנו נותנים להם, בטמטומנו. אבל בכל מקרה, הם הביאו את הפטריארך הארמני ונתנו לו תואר של כבוד במעמד נשיא מדינת ישראל, וקראו לו באוניברסיטה העברית, הם קראו לו עוד קדושתו. אתה מעלה לדעתך שאוניברסיטה עברית תזמין רב, ולא כל שכן תקרא לו שליטה? לא מדבר איתך על עוד קדושתו, שליטה. אתה מעלה לדעתך שאוניברסיטה העברית באתר רשמי של האוניברסיטה העברית תכתוב הרב שליטה? לא. אז לפטריארך ארמני הם קוראים עוד קדושתו. בכל מקרה, מה שקורה זה שרואים הרבה מאוד מהתכנים הללו באקדמיה, וזה מתדמה בהצטלה פסאודו-מדעית, פסאודו-היסטורית, פסאודו-מחקרית, לבעצם מיסיון פר-אקסלנס. אפילו לא קמצוץ. אחוז קטנטן מהביקורת המדעית, כביכול. מה שנקרא חקר המקרא, כל הרעיונות הללו, שבהם הם לא משאירים אבן אחת שהם לא הופכים בנוגע לתנך, לגמרא, להלכה ולהיסטוריה היהודית, הם לא מפעילים קמצוץ מהביקורתיות הזאת, לא כלפי הברית החדשה ולא כלפי הקוראן. בכל מקרה, רואים הרבה מאוד תופעה של סוג של, זה לא אפילו, לא הייתי קורא לזה אקדמיים, אבל סוג של יהודו נוצרים. הם באמת מדברים על ישו, הם קוראים לו ישוע, הם מאמינים בו, הם אדוקים במקום שהם נותנים לברית החדשה. ואתה רואה את זה גם בקבוצה, זה מאוד נפוץ אצל אנשי ימין. אצל אנשי ימין, תומכי ביבי, כל מיני כביכול אינטלקטואלים ימנים, פורום קפה שפירה, אתה רואה שם המון פוסטים על ההיסטוריה של ישו וכל מיני דברים של ישו אמר ככה וישו אמר ככה וכו'. ואז אתה מגיד לאנשים האלה ואתה אומר להם, חבר'ה, אתם דברים שאתה אומר לעמודים הנוצרים, אתה אומר, תשמעו, יש פה עניין אובייקטיבי. הספר הזה לא יכול להיות אמת, זה לא יכול להיות שהסיפור הזה יתקיים. מאחר ולא ייתכן שיש לך ספר שמיוחס למאה הראשונה לספירה, ומזכירים אירועים מהמאה השנייה לספירה. זה לא ייתכן, זה כמו שתכתוב ספר היסטוריה על נפוליאון, ותספר איך נפוליאון, הייתה לו פגישה עם היטלר, לא יודע מה, ברייכסטאג הגרמני. זה לא יכול לקרות, כי זה תקופות שונות אחרות לגמרי. הפרש של 80 ו-100 שנה זה הפרשים גדולים. Yeah. זה לא, זה כמו שתדבר על בן גוריון שישב לפגישה עם ביבי כן, זה לא עובד ככה. ואתה מסביר, אם אתה בן אדם מגון, אם אתה בן אדם מגון, אתה חייב להבין שהספר הזה לא מתאר דבר שנכתב, שקרה באמת. כן. ואז הם אומרים לך, טול קורם. כן, ואז הם מתחילים להתעצבן. הם מתחילים להתעצבן, והם אומרים לך, אתה בובה מארץ, אתה לא יודע, למרות שאתה יודע, הם לא קראו, ספק אם הם קראו בכלל את הספר פעם אחת, ואתה קראת את כל מה שבכלל נוגע לספר הזה, זה כן. מי ש... גם המוסלמים בעצמם. זה מטורף. המוסלמים לא יודעים את הקוראן של הספר. זה ברור, אבל הם מתחילים, הם לא מבינים עד כמה אתה בקיא בנושא, פי אלף, פי מיליון יותר מהם. כן.
ואתה מנסה להסביר להם בצורה מיושבת את הדברים, ואז יש גבול שזה מגיע לנקודת רתיחה, זה מגיע לנקודת שבר, שבה הם נשברים האנשים האלה. ובדרך כלל זה מגיע כשאתה אומר להם, הם מוחקים את הרגע, רגע, או, זה במקרה הטוב, אבל במקרה הרע אתה רואה את הצביעות שלהם, וזה מה שאנחנו רוצים לדבר עליו כאן. כי מה קורה, יש איזושהי נקודה שאתה דוחף אותה מספיק, ואז הם מתפוצצים, במיוחד אצל ה... כביכול ימנים, יודו נוצרים, הימנים, סטייל, סטייל האינטלקטואלים, הימנים ש, שמאמינים במשיכותיו של ישו בעצנה. ואז כשהם מדברים על הברית החלשה, בסופו של דבר אתה שואל אותם, תגיד, אתה גם מאמין ש, שישו הלך על המים? אוקיי, אתה רואה בברית החלשה מסמך היסטורי, איפה עובר הקו אצלך? איפה עובר הגבול? אתה מאמין שמדובר בבן אדם שהלך על המים? אתה מאמין שמדובר בבן אדם ש... הוציא לחם מהשמלה שלו, שריפה, חזיר מתים לחיים, שנולד מבתולה, שהיה בן של בורא עולם. גם בזה אתה מאמין, זה גם חלק מההיסטוריה שלך, שאתה מאמין מה. ואז מה קורה? פתאום הם נשברים, ואז הם לא שמים לב בקנאות המטופשת שלהם, שהם בעצמם מראים את הצביעות שלהם, זאת אומרת, הצביעות שלהם נוספת לעיני כל. ואז הם באים בתגובה, ומה עם משה רבינו? ומה עם סיפור יציאת מצרים? ואז אתה תפסת אותם. ואז תפסת אותם. כי אתה רואה איזה שקרנים הם, אתה רואה איזה רמאים הם, אתה רואה איזה אנשים רקובים מבחינה מוסרית מדובר. כי, א', אנחנו לא דיברנו על משה רבינו, אנחנו מדברים על אמת היסטורית. נכון? ובית, זה העובדה שיש פה מוטציה שלא קיימת בשום מקום אחר בעולם. וזה אנשים שמאמינים בברית החדשה, קנאים לברית החדשה, עוקפים את קדושתה ואת תוקפה ואת הברית החדשה כמסמך היסטורי, אבל כופרים בתורה. זאת אומרת, זה לא יכול לבוא ביחד. אין לנו בעיה עם אנשים שהם באמת עקביים ועוגנים עם עצמם ויש להם איזשהו רצף לוגי מתמשך והגינות בסיסית של להכיל את אותו סטנדרט באותו בשני מקומות. זאת אומרת, אם אתה אומר, אני הסיפורים של משה רבינו, הסיפורים של התורה לא מקובלים עליי, זה לא בכדרך הטבע, זה נשמע לי כמו סיפורי מעשיות, אז אהלן וסהלן. אבל אז אתה לא יכול להאמין גם בברית החדשה. אבל לבוא ולהגיד, הסיפורים של הברית החדשה מקובלים עליי, אבל סיפורי התורה ממבחנים בין הסיפורי מעשיות, זה כבר אבסורד שלא קיים בשום מקום אחר. כי יש לכם, העולם מתחלק לשניים, יש לכם נוצרים, שהנוצרים יודעים שהם מתבססים מהתורה, הם לא יבואו ויגידו, הסיפורים של משה רבינו זה שקר, אבל הברית החדשה זה אמת. הם לא יעזו להגיד דבר כזה, כי הם בעצמם כנוצרים, מתבססים על הדבר הזה. לעומת זאת, אנשים שהם אתאיסטים לגמרי, הם לא יבואו וינסו לתת תוקף לברית החדשה. הם לא יבואו ויגיד, הברית החדשה זה ספר קדוש, וכל מה שכתוב שם זה אמת. אבל היהודים, היהודו נוצרים החנפנים, הם כבר כל כך משוגעים, הרצון להתחנף כביכול ללא יהודים שהם מאמינים שהם יקבלו אצלם נקודות, כבר מעביר אתם על דעתם, זה כבר כזאת אורגיה של טמטום, שהשכל שלהם מקצר. השכל שלהם מקצר, נוצר פה קצר בשכל. כי אתה לא שם לב שאתה פרדוקס מהלך. אתה נותן תוקף לברית החדשה, ומצד שני, באמוק שלך, בשנאה שלך ליהדות, אתה כבר באותו משפט, קוראת את הענף שעליו אתה נשאר ומבטל את התורה. עכשיו, אין בעיה שתעשה את זה, אבל לא באותו משפט. לפחות תהיה עקבי אפילו קצת. ואז אתה אומר להם, תראו, אותי לא מעניין מה אתם חושבים על התורה. אני לא בא ומדבר איתכם ברמה הדתית. אני אומר איתכם עובדות אובייקטיביות. שהספר הזה כשלעצמו מבחינה אובייקטיבית, מדעית, היסטורית, לא יכול להיות אמת. ואז אתה שואל את עצמך, מה ההפרעה הנפשית שגורמת לאנשים לקחת ולתת תוקף היסטורי לסיפור שאין ספק שהוא סיפור בדיעה, שבשמו נטבחו, נאנסו, נרצחו, גופות, על גבי גופות של מיליוני יהודים. מה החושך הרוחני, החושך המוסרי,
שבו האנשים האלה נמצאים, שגורם להם לעשות את הדבר הזה, בזמן שכבר שמים לכם מול העיניים, את ההוכחות המוחלטות, שהסיפור הזה לא היה ולא נברא. מה גורם לכם נפשית את הצורך, אל מול ההוכחות הללו, להמשיך ולהתווכח ולתת תוקף לסיפור הזה? כמה ריכובים מוסרית אפשר להיות? סוג של אנשים שהם פשוט אנשי חושך. עכשיו, מה זה מזכיר לנו הסיפור הזה? לי זה מזכיר משל מאוד מפורסם מהתורה. כולם מכירים את המשל הזה. ואתה רואה את המשל הזה בפנימיותו, מתהווה לך מול העיניים. אתה רואה אותו בא לידי ביטוי בהתנהגות של אנשים. וזה המשל שתי על הזונה משלמה המלך. מה המשל? היו שתי נשים, באו לשלמה המלך. אמרו לשלמה המלך, יש ילד, יש פה תינוק. כל אחת מהנשים אומרת, זה התינוק שלי. אישה אחת אומרת, זה התינוק שלי, אישה השנייה אומרת, זה התינוק שלי. אחת אומרת, להיה היה תינוק וירגע אותו, ולהיה אומרת, להיה היה תינוק וירגע אותו. ואף אחד לא יודע שמי התינוק. ואז, בא שלמה המלך, לוקח את החרב, ואומר, אין בעיה, נחתוך אותו לשניים. כל אחד תקבל חצי. ואימא של התינוק אומרת, לא, בשום פנים ואופן שהיא תיקח אותו, שהשנייה תיקח אותו. אבל הזונה, הגנבת, המרשעת, היא לא מדידה, לא מדידה אף פעם. תחתוך לשניים, אין בעיה, שימות. שימות. אם אני לא מקבל, שגם היא לא תקבל, שימות גם התינוק שלה. זה מה שעושים היהודים הנוצרים האלה. זה מה שהם עושים. כי כשבאים ואומרים להם, הברית החדשה זה לא אמת, הם באים ורוצים לחתוך גם את ה... גם לחתוך את, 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 את התורה שלנו. ולא אכפת להם, והם לא מרחמים ולא חומלים על שום דבר. ברגע שהם רואים שהם לא ירוויחו שום דבר, ניכר שהם לא האם האמיתית, והם לא קשורים באמת לתינוק הזה. התורה, הם לא קשורים אליה. הם לא באמת מאמינים לא בברית החדשה, והם לא באמת מאמינים בתורה, והם לא מאמינים בשום דבר. זה הכל הצגה מבחינתם. כי ברגע שאתה דוחף אותם מספיק, ומראה להם שהסיפור שלהם של ישו מפוברק, אז הם אומרים, ואתה יהודים, יהודון, מאמין במשה רבנו, ומשה רבנו זה גם סיפור מטומטם כמו הסיפור של ישו הנוצרי. ואז אתה אומר, תפסתי אותך. כמו ששלמה המלך תפס את האישה הזונה שמשקרת. זה לא הבן שלה. כי את בעצמך קראת עכשיו צעקת וכפרת, בוא נחתוך את הכל כבר, בוא נהרוג את הכל. זה ממש המשל של שלמה המלך. כן. הם מוכיחים מתוך עצמם, כמו שהזונה הוכיחה, שהיא רק רצתה לחמוס את הילד הזה בשביל עצמה, וזה לא הבן שלה, לא אכפת לה ממנו. אותו דבר הם עושים, הם זונות כאלה, שברגע שאתה מראה להם שהברית החדשה שלהם היא שקר, הם אומרים בוא נרוג כבר את הכל. נחתוך את הכל באמצע, ואנחנו כופרים גם בסיפורים של משה רבנו וגם בכל התורה. והכל היה רק הצגה. זה המשל של שלמה המלך בפנימיותו, אתה רואה את זה בתוך לבבות של אנשים. של הרשעים האלה שרוצים להגיד, התורה, אנחנו נוצרים, אנחנו מאמינים בתורה הזה שלנו, וברגע שאתה קצת מערער על האמונה שלהם, הם הורגים את הכל. כן. זה בדיוק זה. אז חברים, יישר כוח, שיהיה... ערב טוב לכולם. יישר כוח.